קראנו בשבת האחרונה בין הפרשיות תחילתה של הפרשה השנייה המחוברת לבאר היא בחוקותיי, בחוקי תלכו ונתתי שלום בארץ. תראו רבותיי, אדוני היושב ראש, אני רוצה שלא התחלתי עם אדוני היושב ראש, אין כנראה גבול, פשוט לא קיים, גבול לצביעות. אתה פותח את ערוצי התקשורת, אתה שומע את נועמי האופוזיציה ואתה בטוח שהרפורמה המשפטית עוברת היום בצהריים. עוד היום עוברת הרפורמה המשפטית. מסכן ראש הממשלה חשב שאולי הוא יעצור את זה, אז הבלוף הזה יעצור. אתה רואה את סוכני, איך הם קוראים לעצמם, מחאת ההייטק, מסתובבים פה בכנסת עם הטאבלטים, כאילו הרפורמה עוברת היום. ואז מצאו על מה להלין. אתם יודעים על מה? על קרן הארנונה. כמה צביעות, כמה צביעות יכול להיות בעין יראת אלוקים? כמה צביעות יכול להיות לסוכני כאוס האלה? שדרך אגב גם הפריע להם כשהרגו מחבל של הג'יהאד האסלאמי והנציגים שלהם, משפחת מוזס, וערוץ 13 הצטרפו לעמדתם המסורתית של עופר כסיף וחבריו. בראבו, סוכני כאוס, נוכלים. אין לכם אחריות? אני יודע שראשי ערים הם אנשים חזקים, הייתי גם ראש עיר, אולי הייתי פחות חזק. אני יודע שיש בכל מפלגה יש ראשי ערים חברים במרכז השלטון המקומי שיודעים להתקשר לחברי הכנסת וללחוץ. אין לכם אחריות כלפי הילדים? אתם לא מודעים לזה שהארנונה העסקית שאנחנו יעני גוזלים הוא גזל במהותו? אדם משלם על שירות שהוא לא מקבל? תושב במושב ליד בשרון נוסע לתל אביב כל יום, משלם ארנונה לתל אביב, הילדים שלו מתחנכים במושב, הוא משלם לתל אביב ולא מקבל שירותים בתל אביב, הוא משלם להרצליה ולא מקבל שירותים בהרצליה, סליחה, משלם בירושלים ומקבל שירותים במבשרת. הרי זה גזל, 15 מיליארד שקל גוזלים מתושבי מדינת ישראל. באה ממשלה באומץ, שיש להם גם ראשי רשויות, יש להם גם קבוצות לחץ, באומץ באה ולהסתכלת בעיניים לדור העתיד ולדור היום בשביל שיוכל לרכוש דירות, כי כולם יודעים שראש רשות מוצלח נמדד בכמה עסקים הוא עושה וכמה מפעלי תעשייה, גם אם אין שם עובד אחד הוא עושה, בגלל שזה מכניס לו ארנונה. הרי כולם מכירים את התחשיב הזה, באים באומץ ועושים את זה. אז מותר גם להתווכח, מותר להגיד, שמע, ראש העיר לחץ עליי, אני מצביע נגד. אתם יודעים מה? עוד לגיטימי. לבוא ליצור מזה כאוס? הפגנות? איך אמר עידן רול היום? אנשי הייטק הגיעו לפה לוועדה להתנגד? אין לכם אפילו טיפת בושה, סוכני כאוס. תודה. גם אתם בממשלה הקודמת, ויודע, אתה יודע, אצל ואליד טאהא בוועדת הפנים, כשבאו עם רעיונות טובים, תמכנו. כשבאה בוועדת עבודה והרווחה, שהייתה אפרת רייטן, תמכנו. היו דברים שתמכנו גם בוועדת כספים. לבוא וליצור כאוס כאילו זה הרפורמה המשפטית? תודה. צר תודה. לי על ראש הממשלה שחשב שאם הוא יעצור את הרפורמה ההיא המוצדקת, ייפסק העבודה של אותם סוכני כאוס. תתביישו לכם. תודה רבה לחבר הכנסת פינדרוס. חבר הכנסת